לא תאמין. פרסומת לתרופה, איפשהו בטפר בשנות ה-20, אולי 28, אנחנו משערים שזו התקופה. שים לב, הרופא מגיע לביתו של החולה, האיש הזה חולה, רחמנא ליצלן, כמעט שכיב מרע, מגיע אליו תכף הפרופסור, תכף תראה, הפרופסור בא, כן? ושים לב מה קורה. החולה נבך, הכל פה שחקנים, כן? גם הפרופסור, גם החולה נבך, נראה כאילו, לך תדע מה יש לו. של מי הפרסומת? חכה, של חינה ברזל של יקבי ראשון, תאמין או לא, תכף זה יגיע. הכל הבל, אומר הפרופסור לאחות, תשליך את כל התרופות מיד לסל, אני הולך להביא את מה שצריך. האחות זורקת את כל התרופות לסל. הפרופסור נכנס את המכונית שלו ללימוזינה. עכשיו, איפה החנוכות? הוא לי ירושלים. זאת, האחות שאני מכיר, זאת נכון. ברזל חינה ראשון, זה לא דבר כזה. משקף כאבים, אך ורק, ים, משחק את השירים, שים לב מה קורה. פה נולד פופאי שאוכל טרד, דרך אגב, מהפרסומת הזאת. סתם. לא, תדע לך, אם אני הייתי מוצא היום בקבוק של הדבר הזה, הייתי קונה סטוקים עכשיו. לפני האוכל שקוסול, ברגליים מעצמן רוקדות.